שלום חברים, היום אנחנו נבדוק שני כוסות, שתי כוסות, אני אחרי יין, זה לא משנה. אז שתי כוסות של, הן בערך אמורות להיות בסדר גודל של אותו סדר גודל, כמדומני 650 מיליליטר. כוס אחת של רידל, שהיא כוס מאוד מקצועית, וכוס אחת של זוויסל, שגם יחסית כוס מקצועית. אני לא חושב שיש הבדל כל כך במחירים, אולי זוויסל אפשר למצוא אותה קצת יותר זולה. עכשיו, מה שאנחנו איתם זה פטי צירה של 2017, שהוצאנו משפייה האחרונה. הוא היה בחבית של, היין היה בחבית מסוג סגי מורו, ריח של פלפלים, פלפל אדום כזה, גמבה כזה. היציבות כמובן של סגי מורו, יש לה יציבות מאוד מעניינת לחבית הזאת. ריח, רק שנייה, אני פשוט, וואו, טוב, עכשיו כמובן שמה שאנחנו נסתכל פה, אנחנו נתחיל עם רידל. בואו נראה אם רואים מפה. פה כתוב, אמור להיות כתוב רידל. סבבה, זאת הכוס. עכשיו, מה שמאפיין את הכוס הזאת זה שהיא למטה היא מאוד צרה. יש לה פתיחה רחבה של הרסול. זאת אומרת שהיין מתחמצן יחסית קצת יותר מהר, נורא קל להרסל איתה, סבבה. עכשיו, מעבר לפתיחה למטה, יש לה בטן רחבה, גוף רחב, כפי שניתן לראות, יש לה גוף רחב, אוקיי? לכל אורך הדרך, וגם הפתיחה שלה כאן היא קצת יותר רחבה מהפתיחה של הכוס של זוויסל. בערך בחצי סנטימטר היא יותר רחבה. עכשיו, יש הבדל מאוד מאוד משמעותי בין שני הכוסות הללו. כאן אני מצליח לריח את החבית בצורה עמוקה יותר. אני מדבר איתכם כבר אחרי שעשיתי את המבחן, אז אני יכול להגיע לתוצאות כבר. טוב, קודם כל אין בוסט של אלכוהול עם הכוס הזאתי. דבר ראשון. דבר שני, אפשר להריח את החבית בצורה יותר עמוקה, מרגישים את הקישוריות של החבית עם היין. כמובן שניתן להרגיש את הפירותיות, אופס, את הפירותיות שיש ליין עצמו. שוב, אני לא מרגיש בוסט של, בכלל לא מרגיש בוסט של משהו. כלומר, מרגישים מין עטיפה כזאת מאוד רחבה שעולה לי בעדינות. כלומר, כל היין הוא כל העלייה של הריח ושל האלכוהול מתמקדת פה והיא נעצרת פה, אבל היא לא נמצאת בנקיק צר, כלומר בצינור צר. זה עולה בצורה מאוד עדינה, אבל ניתן להרגיש את הרוחב של היין, את העומק וגם את הרוחב. אני ממש ממש מצליח להרגיש את החבית עצמה, ממש את העומק של הטעמי החבית. וכמובן אנחנו מדברים על החבית שהיא כבר סבב שני, מכיוון שאנחנו לא רוצים טעמים מאוד מאוד עזים של חבית. להשאיר יין עם חבית עדינה, זה המוטו לפחות שלנו כרגע, אבל מרגישים את העדינות של היין, את הפירותיות. עכשיו אני אעביר ברשותכם את היין איכשהו, שהוא כבר נפתח, לכוס, זה שלי, מותר לי. הכוס של זוויסל, זאת הכוס, אני מקווה שרואים, זה זוויסל.
היא גם כוס מקצועית, עשויה, כמובן שהיא עשויה מקריסטל. עכשיו, מה שמאפיין את הכוס הזאת היא כוס, קודם כל, בדקתי, בכסנטימטר יותר ארוכה, מגובה אפס פה של היין, של הנוזל, עד לפייה. אנחנו מגבלים כמעט סנטימטר יותר גובה יותר גבוה. עכשיו, מבחינת בטן וגוף, אני חושב שכאן היא הרבה יותר צרה, קצת יותר צרה, וכמובן שהיא נכנסת הרבה יותר עמוק בכחצי סנטימטר בפנים, שזה מאוד משמעותי, וגם הגובה הוא משמעותי, שזה נותן לזה שעכשיו אני ממש לא מרגיש את החבית, כאילו אני מרגיש את היין, את הווניל של היין, שרף של היין, את טעמי היין מאוד חזק. כלומר, אני מרגיש פה פחות את החבית, יותר את מה שהחבית נותנת ליין, שזה השרף, הווניליות. אני פחות מרגיש את החמיצות והכבדות של היין, כלומר, את המעטפת כלומר, בוא נגיד שיש לנו את החמיצות ואת החומצות של היין שעוטפים אותם או נמצאים בתוכם, ביניהם הווניל שאר המרכיבים של הטעמים שהחבית נותנת, אז פה יותר מרגישים את מה שהיא נותנת, פחות את הנוזל לכשעצמו. בכוס השנייה מצליחים ממש להבדיל בין טעמי החבית, בין להרגיש את טעמי החבית, להרגיש את החבית עצמה, מרגישים עטיפה של החבית. כאילו אתה ממש נמצא בתוך החבית, והיא משדרת לך גלים גלים של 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 להיות בתוכה. וגם פה בקוס השנייה של כלומר הקוס הראשונה שבדקנו של רידל, מרגישים יותר את החמיצות של היין, את המבנה הבסיסי יותר של היין, הווניליות והשרף יהיו פה יותר מודגשים, פה וכמעט הם מודגשים פה, הם מודגשים יחד עם טעמי החבית, הפלפלים וטעמי החבית עצמה, כי זה הטעמים של סגי מורו פחות או יותר. ופה מרגישים משהו כזה מאוד קליל, כאילו מרגיש לי יין קצת יותר זול, זאת האמת, עם הכוס הזאת. זה קצת נורא מבאס. עכשיו, כן מרגישים יותר זרימה חזקה של, לא הייתי קורא לזה בוסט, אבל מרגישים יותר את האלכוהוליות. את הפרחוניות, את הוורד, וורד אדום. פחות את ה... יותר הייתי קורא לזה בקוס הזאת שמרגישים יותר את העומק היותר צר של של הנוזל, של היין. זאת ההגדרה, ופה מרגישים את העומק היותר רחב של היין. ובעיניי, אם אני מחזיר את זה שוב לכוס הזאת, אחרי שזה קצת יותר נפתח, זה שלי, ששמרתי מותר לי. בואו נראה את זה. שוב אני חוזר, נתן לו קצת הרסול, שהעדים יעלו, טעמים יעלו. עוד קצת הרסול, זה לא מספיק. נותן לו סול גבוה, מה שנקרא. סול גובה, סבבה. וואו, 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 וואו. וואו, אמייזינג, אמייזינג.
לפתע פתאום מרגישים יותר את כביכול אלכוהוליות, אבל מרגישים את היין נפתח. וואו, וואו, וואו. זאת כוס שהייתי מוכן להשקיע בה. טוב, השקעתי, נשברו כמה. אז לכן קניתי את זוויסל שמצאתי במבצע. במקום איזה, לא יודע, 50, 40, 60. מצאתי אותה במבצע 15. במקום שרצה להתפטר מהם. טוב, אז פה כן מרגישים את הוודאי שמרגישים את הווניליות. את השרף, אבל מרגישים את הפלפלים. את החבית. וואו, שפה ממש לא הצלחתי להרגיש אותה. אני חושב שבשביל לחוות חוויה של יין אמיתית, רצוי מאוד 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 להשקיע בכוס. לא סתם היא שווה, אני כאילו אותה נראה לי במבצע ב-60 שקלים, לא סתם היא שווה 60 שקלים, או שבמבצע קנית אותה ב-30, אני כבר לא זוכר. כן מרגישים את האלכוהול, מרגישים את החבית. ארומות עדינות, עדינות מאוד עדינות, לעומת ארומות מאוד אינרנטיות, מיקרוניות יותר, שנמצאים במקוס עומק הזאת. פה מרגישים את בטן החבית. שזה מדהים, מדהים, כאילו, כלומר, זה עבודה שהיינן בטוח רצה להגיע אליה, שלהרגיש את כל האלמנטים בצורה יותר מורכבת. אז אני חושב שהכוס הזאת היא הרבה יותר קומפלקסיטית, קומפלקסטיבית, סליחה, מותר להניח היין. טוב, בוא ניתם. כן, כמובן שיש תנינים רכים. חמיצות, שהיא בסדר. אבל ודאי, וואו, בואו ניתן עכשיו בכוס השנייה, נראה מה איך החוויה. אני חושב, אני לא חושב, אני כמעט בטוח שהחוויה היא שונה בין כוס לכוס. קודם כל, פסיכולוגית היא הרבה יותר שונה. ניתן לזה עוד ירסול, קצת ירסול גובה. שהטעמים יעלו לי. עוד קצת ירסול. לא מספיק. אני מאבד את החבית פה. פשוט מאבד אותה. אין זכר. כן, כאילו, כן יש זכר. אבל את לא מרגישים את הפתיחה, כן? הכוס הזאתי הולכת לאורחים, לא לי. אני חוזר לכוס, נרסל שוב. תראו, הארסול פה הוא הרבה יותר קל, כי יש יותר פתיחה. זה אחרת. מומלץ ביותר, כוס של רידל. הסטנדרט של ה-650 שלהם. אי אפשר להתווכח על, לא יודע, על מעבדות, עבודות מחקר שעשו על זה. שווה כל שקל. עכשיו, אני יכול לציין שבאותו עת קניתי, אני חושב את כל הכוסות של איקאה, כל הכוסות שלהם, של יין אדום, גם החדשה. גם הפשוטה ב-7 שקל, ב-7 שקלים העגולה הגדולה. גם הכוס היותר גדולה, כלומר ארוכה יותר.
רק שנייה, אי אפשר לשתות בזה, אי אפשר לשתות בזה יין. פשוט את אותו יין, עשיתי את אותו ניסוי, אולי אני אעלה סרטון על זה, אבל בגדול, גם עם הכוס הגדולה שלהם, גם עם הכוס החדשה שלהם, השטוחה למטה שיש יותר רוחב פנים, גם עם הכוס הסטנדרטית שלהם, שכולם עולים בין 7, 9 ל-19 שקלים, 19 שקלים, פשוט הרס לי את היין, לא את החוויה, אי אפשר לשתות עם זה יין, אני מצטער. אפשר לשתות עם זה יין, שאתה שותה יין בשביל סתם, לשוחרה, כאילו לא ליהנות מיין איכותי ולהתענג על יין. זה לא כוסות ליין, זה עולם אחר לגמרי, זה לשתות נוזל שהוא לא מתפתח והוא לא מורכב, והוא פשוט כאילו נוזל לכשעצמו. כן. תאמינו או לא, תנסו. שווה להשקיע את הניסויים האלה.